מרתה מוצן ציפתה לראות הערב את הכתבה שנשדר מיד. 37 שנים חלפו מאז נפל בנה אברהימי במלחמת שלום הגליל, ומאז באופן קבוע מגיעים החברים שלו לשיעור תורה בביתה. סיוון רב מאיר יצא לתעד את השיעור המיוחד הזה, ולא ידע שזה יהיה השיעור האחרון. מרתה, האם השכולה, ניצולת אושוויץ, נפטרה היום, יום הזיכרון, בגיל 92. הנה הכתבה. כמה זמן זוכרים חבר שנפל? כמה זמן אפשר להתמיד בהנצחה שלו? כמה שנים אתם מגיעים ככה, חברים? 37 שנים. 37 שנים דופקים בדלת? כל שלושה שבועות. אין דבר כזה בארץ לדעתי. כולם כבר סבים לנכדים פה. והתחלתם בגיל? 25. אברהם אברהימי מוצן, תלמיד ישיבות שעלבים וכל תורה, נהרג במלחמת שלום הגליל. יחד עמו נפל גם שלמה אומן, בנו של חתן פרס נובל הישראלי, הפרופסור ישראל אומן. הטנק של מוצן וחבריו עלה באש, לקח כמה ימים לזהות אותו סופית, ולא הודיע למשפחה. לעולם לא שכח את הרגע שהגעתי, זו הייתה דירה תל אביבית, שני חדרים, חום יוני, לא יודע אם המזגן עבד או לא, אבל יושבו כולם, ישב אבא של אברהימי, והדבר הראשון שצץ לי, זה המספר על היד. זאת אומרת, שוב, האירוע של ניצול שואה, אנשים שעלו לכאן, בנו חיים מחדש, והם פוגשים את השכול. ואז עלה הרעיון להתכנס בבית המשפחה, לשיעור תורה לזכרו. אני אגיד לך, הוא הלך לאיזה הזכרה של איזה חבר שלו, ושם הוא אמר, אני מקווה שהאימא שלה עושה משהו בשביל זכרו. אז כאילו שהוא השאיר את הצבעה. מה את אומרת על החבורה הזו שמגיעה ככה? משהו. את מחכה להם כל פעם מחדש? שיגיעו? לא, אני לא צריכה לחכות אתכם בית. משפחת מוצן היא בדף קשר של הישירה, היא חלק מהמחזור, חלק מהרשימה של המחזור. איך שהגענו למשפחת מוצן, הרגשנו בבית. לא הרגשנו מועקה, לא הרגשנו כבדות, ישר הרגשנו שאנחנו, וכמובן בשביל ההוגות של מרתה, זה כאילו, אנחנו לא ויתרנו. אנחנו נמצאים במסכת סנהדרין, דף סמך עמוד ב', אנחנו מתחילים את המשנה. רבים משתמשים בביטוי באנו לחזק ויצאנו מחוזקים. כאן אמרו לנו, באנו ללמוד תורה ויצאנו כשלמדנו הרבה, גם ממשפחת מוצן עצמו. החבורה הזאת יושבת ולומדת, אחד בא מראש היה היום, איפה באת? מראש היה. איפה אתה הגעת? אני מפה, פתח תקווה. ומי שלידך מאיפה? ירושלים. ו? קודש מאוד. בני ברק. אני מרחק של שני בתים מפה. המקור שלנו היה בעצם בישיבה. משם אנחנו גובשנו, אחר כך בצבא. וגם כן בצבא, מתי שיכול, היינו לומדים. והטבעיות הייתה שאנחנו נזכיר אותו בלימוד תורה. אני רוצה להגיד משהו מיסטי קצת. מעבר לכל הכוח של המשפחה וכל התיאורים שהחברים פה תיארו, אני חושב שהרוח של אברהימי שורה פה למעלה כל הזמן. אברהימי היה בעל חוש טכני מפותח, יוצא דופן. כנהג, הוא היה אחראי על הטיפולים בטנק. אבל היה מאוד זריז ויעיל, סיים תמיד ראשון, בצורה הכי טובה בעולם, את הטיפול בטנק שלו, והלך לעזור לאחרים, גם מתוך זה שהוא היה מקצועי וגם מתוך זה שהוא היה לב רחב, רחב, רחב. כל מי שהתחתן והיה צריך עזרה בלהעביר דירה, לעבור דירה, לסחוב, לעשות, כל הראשון לכל משימה, הראשון לכל מטרה. קודם כל צריך להיות שמצאנו את זה בתוך בית המקדש, זה הבסיס. בכל עבודה זרה...
ואולי יש כאן עוד משהו. גם הם מרגישים שהסלון הקטן הזה בפתח תקווה מספר את סיפורו של העם היהודי במאה האחרונה. שואה, תקומה, תורה. העובדה שאתם מתכנסים בבית של, של ניצולת שואה, משמעותית? מאוד, בוודאי. רואים את המספר על היד, זה מזעזע ונותן את הכוח ונותן את ההתמדה להמשיך עם זה, כי זה, רואים שזה, כמה שזה חשוב. מספר הזה מאושוויץ. 17-1-77. פעם עלתי בים המלט, מתקרבים אליי, ולוקחים את היד ונותנים לי נשיקה. אמרתי, השתגעת? הרבי שלנו אמר, אם מישהו רואים מספר, צריכים לתת לו נשיקה ולבקש ממנו ברכה. בת כמה היית? 16-17. כל הבנות כאחד, מאות בנות, החליטו שהן צמות בתשעה באב. בהיותן בת 16-16.5. אני חושב שחלק מהגבורה של השואה היה של אנשים שהצליחו לשמור. למרות המצב, כל הדברים האלה היה גבורה. וכנראה, איך אומרים, ניתה בנו. ואברהימי תמיד היה פייטר, זה מה שמגיע לאברהימי. אברהימי היה פייטר, היה הראשון לכל דבר. אחד הנוכחים חב את חייו לפייטר הזה. אני חושב שעצם זה שאני יושב כאן, זה רק בזכותו של אברהימי, כי אפשר להגיד שהוא אפילו הציל אותי, כי באיזשהו שלב של הנסיעה בטנק, הוא אמר שהוא לא רואה את הדרך, והוא ביקש שאני ומפקד הטנק נעמוד עם חצי גוף בחוץ כדי שנכוון אותם. עכשיו, ברגע הפגיעה, כשהייתה הפגיעה, זו הייתה פגיעה עצומה, כלומר, כל הטנק נדלק בשנייה אחת, וכל מי שהיה בפנים לא היה לו שום סיכוי לצאת. ורק בגלל שעמדתי בעצם חצי גוף בחוץ, בגלל הבקשה של אברהימי, בגלל זה בעצם אני יכול לשבת כאן. בעצם העובדה שאני הייתי איתו בעצם אחרון שראה אותו בחיים, אז זה עושה כאילו את הקשר הרבה יותר חזק. ולכן אני, גם אשתי יודעת שאין דבר כזה, יש חתונה, אין דבר כזה. אם יש שיעור של מוצן, אני מגיע למוצן. היה מקרה אפילו לאחרונה שנפל השיעור בדיוק על יום של חתונה, אז הזיזו את השיעור בשבוע אחרי זה כדי שאני אגיע. עושה שלום יומה, הוא יעשה שלום עלינו על כל ישראל, ואמרו אמן. אמן. תודה רבה, חבר'ה. אחרי שכולם יוצאים, מרתה מדליקה סיגריה במרפסת. כן, כן, בגיל 92. אבל זה לא סוף הסיפור. כמה שעות אחרי שסיימנו לצלם, היא חשה ברע, הושפזה, ולאחרונה עברה אירוע מוחי, אחריו הלכה ונחלשה. הלילה נפטרה. היי שסחה איל מימצו ורוחו את מפנינים מכרו. היי שלום הורה במנשמה, יובחיים טובים עולינו. מסע החיים שהחל לפני 92 שנים, שעבר באושוויץ וגם בלבנון, מסע מלא צלקות וגבורה, הסתיים היום, ביום הזיכרון, לחללי מערכות ישראל. יהי זכרה ברוך.